ערב טוב צופות וצופים, וערב טוב גם לך, נווה. ערב טוב. נווה דרומי, צריך לומר. מה שלומך? בסדר, מה שלומך? אחלה, שבוע טוב שיהיה לכולנו, ובואו נתחיל. צריך לספר, אתם זוכרים את ה... הראינו שבוע שעבר את הסיפור על הנערה, שנחקרה פעמיים, גם עוקבה, חקירה בגלל הדברים הבאים. זה מה שהיא אמרה לשוטר. כן, נערה בת 17, קראה לשוטר פיצי מתחנת מודיעין, נעצרה, עוקבה, נחקרה פעם אחת, נחקרה פעמיים. אתמול בערב בהפגנות בלפור, וסליחה שאני מתעקש על זה, אבל זה מראה משהו על הנדסת התודעה. אתמול בערב בהנדסת בלפור נעצר אדם בשם אסף אגמון, אחרי ש... לא משנה, הסרטון שלו צולם על ידי קריים מיניסטר, אנחנו לא יכולים לראות את הסרטון. אבל בתוך הסרטון, ותאמינו לי שכל מה שאני אומר מוגן בתביעת דיבה, כי אתם יכולים לראות את זה, זה נמצא בטוויטר, בתוך הסרטון רואים את אחת מלוחמות מגב עומדת, כשאנשים צובטים אותה בגב, ואחר כך מקללים אותה, סליחה על המילה, בערוץ המורשת, אני אגיד אותה, כי חייבים להגיד, קוראים לה זונה, כמה וכמה פעמים, לה ולחברה שלה. עכשיו, אני מניח שאם זה היה בהפגנות ימין, עוד היו אומרים שזאת הטרדה מינית, ופגיעה מינית, צוותו אותה בגב. מה אתם צוותים חיילת בגב? קוראים לה את הדברים הללו, איך אתם מדברים ככה לשוטרת? שוטרת מגב טירונית, כן? שעושה את עבודתה. אבל, כרגיל, שקט ושתיקה, את פיצי, את הנערה עם הפיצי, חקרו כבר פעמיים. וגם צריך לומר שהיו אומרים שזה חלק מהמורשת של הימין. כן. אין פלא שזה מה שעושים, כי הימין, המורשת שלו... לא, אבל האכיפה הבררנית פה היא פשוט בלתי תואמן. אחד קוראת פיצי נחקרת, אחד קורא לשוטרים, קוראים להם את מה שקוראים, כך בתוך הפגנה מכים אותם, צובטים אותם, כלום. שקט. אגב, אכיפה בררנית, הזכרת לי, לפני יומיים התקיימה ישיבה בנוגע להערכת הסגר. נכון. היו שם נתניהו, גנץ, מנדלבליט, שרים מכחול לבן, שרים מהליכוד, ומה נודע לציבור? שבאותה ישיבה, בעצם מנדלבליט אומר שהוא העביר חוות דעת לצחי ברוורמן, מזכיר הממשלה, שהוא אומר שם שהוא נועל את נתניהו. כלומר, לא מאפשר לנתניהו להאריך את הסגר כמו שהוא רוצה. מה הקטע? הוא לא מודע לזה, כשהוא אומר את זה, שומעים אותו. ואז גם גנץ ואורית פרקש הכהן אומרים לו, היועץ המשפטי, אתה פתוח, כמו שאומרים בזה. וכשנתניהו חוזר לשיחה עם היועץ, הוא אומר לו, בבקשה, יועץ, רק איך הוא אמר את זה? יש לנו את הציוד. בוא נראה את הציוד של מוריה אסף. ושוב מתחילה ישיבת ממשלה, נתניהו פותח את הדיון, המוטציה משתולדת בכל העולם, ללכת להתחסן זה צו השעה, אנחנו היחידים שמתמודדים עם המוטציות, בגלל מבצע החיסונים. חברים, זה לא הציוד הנכון. כן, הציוד הנכון. הנכון, בציוד הנכון. בציוד הנכון, הוא אומר, אם היועץ רוצה לייעץ זכות, אבל הרוב מכריע, בבקשה, מחכים לשמוע את מוצא פיך, הפעם לא במיקרופון שחשבת שהוא סגור, שחשבתם שהוא סגור. ואז היועץ המשפטי עונה לו ואומר, אני לא יודע על מה אתה מדבר. אני לא יודע על מה אתה מדבר. עכשיו, מה היה מדהים? אנחנו לא משמיעים את ההקלטה, כי ערוץ 12 מסרבים לתת לנו את ההקלטה. אבל בתמלול של ההקלטה, הם כתבו שבני גנץ אומר לו, אביחי, אתה קטוע. אבל הוא לא אמר לו, אביחי, אתה קטוע. הוא אמר לו, אביחי, אתה פתוח. כלומר, המיקרופון שלו פתוח. כן, וליועץ המשפטי לממשלה יש כבר היסטוריה עם מיקרופונים פתוחים וסגורים. יש כמובן, את האזנת הסתר, שכולנו היינו שמחים לשמוע, והיא מוגן בצו איסור פרסום. אני רוצה להגיד לך עוד משהו על זה, כי מחר כולם מדברים על משפט נתניהו, שהוא צריך להגיע ולהתייצב, אבל יותר מהכל, לדעתי, צריך לזכור שמחר גם נפתח משפטו של מנדלבליט ומערכת אכיפת החוק. והאירועים האלו, סוג האירועים האלו, הם הסיבה לזה כן. שיש חוסר אמון. זה עוד לבנה קטנה בחומת, מה שקרה בחומת, זה חריץ, זה סתקון, אבל ראינו, לא דובר אמת, לא אמר אמת. שאל אותו ראש הממשלה, אומר לו, אני לא מבין על מה אתה מדבר. הוא מבין. טוב, בואו נתחיל. הערב בסיפור המרכזי, מגפת ההכחשה, מסע אל הפגנות מכחישי הקורונה, ללא מסכות, בניגוד להנחיות, וכמה קל לקבל עבור כמה עשרות שקלים פטור מעטיית מסכה. משפט נתניהו, מחר בבוקר התייצב ראש הממשלה בבית המשפט לדיון במשפטו. מיד
כל העדכונים והפרשנויות. ישראל תחת חקירה. בית הדין הבינלאומי בהאג החליט לחקור פשעי מלחמה שישראל כביכול ביצעה. מיד באולפן, האלוף במילואים, חבר הליכוד, עוזי דיין. הגנבות מבסיסי צהל לא מפסיקות. צעירים בדואים נתפסו בבסיס דה תימן. רימון משלח לעבר החיילים שתשאלו אותם. בצהלים תועדו נושאים בין חיילים חסרי עונים במהלך אימון. וגם קרבות השולמנים נמשכים. עתירה נגד מפלגת ימינה, בבקשה לאסור על המפלגה להשתמש במונח השולמנים במהלך מערכת הבחירות. הסיפור המרכזי מתחילים. שוב ערב טוב, צופות וצופים, ערב טוב נווה, ואיתנו מוטי קסטל שהחלים וחזר אלינו, מאושש ובריא, והוא מביא היום סיפור על... על קבוצה של אנשים שמפיצים מחלה בחסות החוק. בואו נראה את הכתבה שהכנו. בואו נראה. למה לא? בזמן שישראל נלחמת במגפת הקורונה, וכאשר בכל יום מתווספים אלפי חולים המתגלים בבדיקה כמאומתים, תיעודים של הפרת הנחיות המונית מעוררים סערה ציבורית. משטרת ישראל נלחמת בתופעה ומייחצנת את שוטריה, פושטים על תלמודי תורה, חתונות ומסיבות במועדונים. אך שימו לב לתמונות המקוממות והבלתי נתפסות הללו. חמישי בערב, הפגנה המונית של מכחישי קורונה בכיכר הבימה בתל אביב. כולם כמובן ללא מסכות. הפשע הוא בזה שמישהו יתחייב בשמנו שאנחנו נהיה בשר לחומר הניסיוני הזה. עשרות שוטרים עומדים וצופים באדישות במתרחש, לא נוקפים אצבע, ואף נמנעים מכניסה לתוככי הקהל או בידוק כלשהו. לא מתחסן, לא למסופות, לא לבאתם לא רק. אנחנו לא פראיירים. מתחם החיסונים ומתחמי חיסונים אחרים בישראל ריקים. למה הם ריקים? בזכות ההסברה שלנו. בגלל זה הם מסיתים נגדנו. הם קוראים לנו קאט. הם קוראים לנו מתנגדי החיסונים. אבל דומה שההפגנה ההמונית היא למעשה כסות לדבר האמיתי שמתחולל בצד. עשרות אנשים מקבלים אישורים על פטור ממסכה, לכאורה ללא סיבה מוצדקת וכנגד הוראות משרד הבריאות. מי שעומד מאחורי ההתארגנות האסורה הזו היא הדר לוין, הפועלת כבר מזה זמן כנגד המסכות. בקבוצת הפייסבוק מורידים מסכות, אותה חשפנו בעבר בערוץ 20, ושאוסרה לאחר מכן על ידי חברת פייסבוק אך קמה מחדש, מעודדים הדר וחבריה את המשתתפים להסיר מסכות, תוך שמפרשים בכוונת מכוון את הוראות המשרד של אוך הדין, ובצורה מרחיקת לכת. הם מסתמכים על הסעיף הזה, ונותנים לאנשים להבין כי ככל והם מחליטים שהם חשים קושי בנשימה, דבר התלוי בהחלטתם כמובן, אף אם איננו מגובה בבעיה רפואית מוכרת, הם פטורים ממסכה. הפוסט שפרסמה לוין בקבוצה, היא מזמינה את כולם לכיכר הבימה, ותמורת 50 שקלים יקבלו את הפטור המיוחל. כפי שעיניכם רואות, הכסף עובר מיד ליד, ועשרות אנשים מקבלים פטור, בהם גם כאלו שלא נרשמו מראש. כשניסיתי לקבל פטור גם כן, התנאי היה... להוריד קודם כל מסכה. תדעי איתך להוריד את המסכה. מה? להוריד מסכה. זה שאני אקבל? לא, לפני שאתה אקבל. יש לך. אם לא, לא אקבל. יש פה דרס קוד. לפני שאני אקבל, אז אני אוריד. לא, אין לך בעיה, אז תמשיך לנשום את המסכה. לא, אבל כל עוד אין לי, אני יש פה... עורכת הדין ולנטינה נלין היא החותמת על ההצהרות. קבוצות הוואטסאפ של לוין, ותחת הייעוץ המשפטי של עורכת הדין ולנטינה, התארגנה גם פתיחה המונית של חנויות ללא היתר, כביכול בתור הפגנה. זה שואה? שואה? אמש הגיעו חברי קבוצת מכחישי הקורונה גם להפגנה השבועית בבלפור. כמו שקורה עכשיו, זה בעצם להנציח מעגל שזה כפייה, דיקטטורה, פשיזם, וזה לא הולך להשתנות. אתם קשורים לקבוצה שהפגינה ביום חמישי בתל אביב? עם החולצות האלה? כן? ואת רוצה דרכם גם אישור שלה, הם חילקו שם אישורים ביום חמישי. כל אחד בעצם יכול להציר שקשה לו עם מסכה. יש מלא הוכחות. לא, אבל הם מחלקים. היא לא מונעת הדבקה. בתור מה את אומרת? בתור אפידמיולוגית? וכך, כאשר בממשלת ישראל נלחמים על סגרים, וכאשר מתנהלים דיונים סוערים על הפרת ההנחיות,
מופצת המחלה בישראל על ידי גורמים חסרי אחריות המסכנים את הציבור, כל זאת בחסות משטרת ישראל. אתם לא אכפתם פה היום, אני נמצא פה כל הערב. אוקיי, תודה. אני חייב לומר שהנשים הללו שראינו בכתבה, הן כן מתכסות בכסות החוק. זאת אומרת, הן לא מעודדים אנשים במפורש, תגידו שקשה לכם לישום ותיפטרו מהמסכות, או שהן מאמינות באמת ובתמים כי הסעיף הזה של משרד הבריאות, עליהם הן מתבססות, מתיר לכל אדם שקשה לו לנשום להוריד את המסכה. אני פניתי למשרד הבריאות שם, נאמר לי מפורשות. כמובן, ולכל בר דעת מבין שהקושי בנשימה הוא קושי אמיתי ומשמעותי, ולא כל אחד שמחליט. את מבינה את הניצול פה, מה שהם עושים? זה פשוט לא יאומן, הדברים האלה, איך שהם קורים. זה לא יאומן, ומה עוד יותר לא יאומן? שמשטרת ישראל מסתובבת ברחובות, ומייחצנת את אכיפת ההנחיות, כשיש לך פה קבוצה ענקית של עשרות עד מאות אנשים, תלוי את מי שואלים שם באותה הפגנה ביום חמישי בערב, הייתי שם ערב שלם, פניתי למשטרה לפני כחודשיים, אני חייב לומר. אני חייבת להגיד שהם שם כל שבוע. אני יוצא לי להגיע להבימה כל יום חמישי, והם שם, לא תמיד בכלא כמו יום. ואני העברתי, השבוע היו שם, ממש הייתה כמות גדולה, פניתי למשטרת ישראל, ולפני חודשיים אני רוצה להקריא רגע את התגובה שאמרו לי אז. הנה, משטרת ישראל נמסר. לא, זו התגובה האחרית. אבל לפני כן, מה הם אמרו? אנחנו פועלים בתיאום עם המארגנים של המחאות, ואם אנשים בוחרים להפר את החוק, אנחנו קונסים אותם. התגובה שנמסרה לי אתמול היא כזו. משטרת ישראל פועלת בנחישות בביצוע אכיפה במרחב הציבורי, ובכלל זה באירועי המחאות השונים. סליחה, במסגרת המאמץ הלאומי לבלימת התפשטות נגיף הקורונה, מבצעת המשטרה אכיפה נחושה במרחב הציבורי, ובכלל זה עמידה בתקנות במהלך מחאות. כאשר גם במקרה האמור נבדקו מספר משתתפים ונמצא כי ברשותם אישור רלוונטי מגורם רפואי רשמי. משטרת ישראל תמשיך לפעול על מנת למנוע את התפשטות הנגיף ולשמור על שלום הציבור ובריאותו. ממי התקבלו האישור הרפואי הרשמי הזה? מאותה מחלקי אישורים ופטורים בצד? אלה הדברים. אגב, כן, בוא נקרא את התגובות של המדוברות בכתבה. הכל נעשה על פי חוק לאנשים שהמסכה פוגעת בהם פיזית או נפשית. נעשה רישום מסודר וחוקי. עורכת הדין ולנטינה נלין מסרה בתגובה, הפעולה הייתה חוקית, הדרישה לסגירת העסקים במסגרת הסגרים נוגדת את חוק היסוד, חופש העיסוק. הדרישה נקבעה בתקנות סמכויות מיוחדות שהולכות לפי חוק סמכויות מיוחדות. את חוק היסוד הכנסת. טוב, הם פעילו, אתה יודע, זה... זכותנו לעשות מריחה. את זה. כן, ושוב אני אומר, הם מתבססים על הנקודה שהאזרחי וכל הציר בפני העורך דין, והוא זכאי לזה. זה ההסבר שלהם. אתה זכאי אם קשה לך לנשום, להסיר את המסיכה, והשוטרים מציקים, אז אנחנו נותנים לך את אותו מסמך... אוקיי, כדי להתמודד, כדי להתמודד גם עם הדברים הללו, אבל גם עם הטענות, תשמעו, יותר ויותר אנחנו שומעים על מתנגדי חיסונים שהיכולת שלהם לפמפם בסרטונים, בפשקבילים, אגב, זה חוצה ימין שמאל, חוצה דתיים חילונים, אחד הרבנים יש את הרב אשרוב, הוא אחד השחקנים המרכזיים, אף אחד לא מטפל בנושא הזה, אבל אנחנו פונים למדע, אנחנו רוצים לומר שלום לפרופסור צחי פלפל, ראש המחלקה לגנטיקה מולקולרית, מכון ויצמן למדע. ושוב, אנחנו נעשה את זה שבוע שבוע, שעה שעה, עד שייכנס לכולם לתוך הראש. החיסונים אינם מסוכנים, החיסונים מצילים חיים, נכון פרופסור? זה ממש נכון. החיסונים מצילים חיים במצב שבו המגיפה משתוללת. בחודש האחרון מתו 1,300 אנשים עם מגיפת הקורונה, חוסנו בעולם למעלה מ-40 מיליון איש, והמאזן ברור לגמרי, החיסונים מצילים, כמעט לא מסוכנים, כמעט לא ידועים על סיבוכים, והמחלה עצמה הורגת אלפים ומיליונים בכל העולם. ומה לדעתך, אני יודע שזה לא תחום ההתמחות שלך, אתה לא אחראי על חוק וסדר, ואתה לא אחראי על הסברה, אבל נדמה שיש פה איזשהו כישלון, כישלון גם של, אני לא אומר את זה בקטע כישלון, שאני רוצה להאשים משהו, אבל איך צריך להיאבק באותם מפיצי קונספירציות, מפיצי שקרים, מפיצי, אתה יודע, וזה באמת, זה חוצה את כל המגזרים. אתה צודק, בשביל זה אני כאן, אני מנסה להסביר, אני מקווה שהאמינות שלי בעיני הציבור נחשבת, אין לי אינטרסים ואני לא בא משום צד פוליטי בעניין הזה. העסקה מאוד מאוד פשוטה, אין לנו תרופה לקורונה, והדרך היחידה להימנע מהמשך מגפה, שבסופו של דבר תדביק כל אחד מאיתנו, אלא אם יחוסן, הדרך היחידה היא דרך החיסונים. במשך שנה נדבקו כאן
נהרגו 5,000 איש, נדבקו קרוב ל-700,000 אנשים. אם אנחנו לא נתחסן, המגפה תמשיך ותשתולל ממש כמו אש שצריכה לחלות את כל העצים ביער, והיא תדביק כנראה את עד האחרון שבנו, והרבה מאוד אנשים ימותו. כיום הצלחנו... סליחה, אני רוצה פרופסור לשאול אותך, בהמשך למה שהראל שאל קודם, עולה, אני שומעת שעולה הטיעון מחדש בנוגע לזה שמדובר בשפעת עונתית, שבשבילה אנחנו מקריבים את החינוך של הילדים הרכים שלנו בגילאי A עד י. אתה רואה דמיון בין שפעת עונתית לבין המגפה הזו? לא, אין לה שום דמיון לשפעת עונתית, כי שפעת עונתית קורית כל עונה, אבל אם תלכו היום לבתי החולים, במחלקת טיפול בחולי שבץ, למשל, בירושלים, תראו שהמחלקה כבר קורסת ולא מתפקדת, לא מטפלת בחולי שבץ, אנשים שדרושים לטיפולים רפואיים אחרים, דחופים, כגון התקפי לב וכדומה, כבר לא מקבלים טיפולים טובים, זאת אומרת, אין כאן שום דמיון לשפעת עונתית, התמותה עודפת בישראל ובכל העולם, היא לאין ארוך יותר גבוהה מאשר בשנים קודמות. כן, צריך באמת להיות, את יודעת, להיות סומה, עיוור, כמו נעקה בלילה, ולא להבין שמדובר במחלה מסוכנת. אגב, ההשלכות הן ארוכות בטווח, יהיה על אותם אנשים שהשנה לא נבדקו מכל מיני אירועים וכל מיני מחלות, מרעין ובישין שאפילו בכלל לא רוצה לדבר עליהן. אבל הקורונה איתנו, והדבר הכי טוב לעשות זה להתחסן. פרופסור צחי פלפל, שוב, תודה רבה, חשוב, לכו להתחסן. תודה רבה. ואיתנו עכשיו באולפן הצטרף אלינו חבר הכנסת, האלוף במילואים עוזי דיין, הליכוד. שלום אדוני. ערב טוב. אני מחוסן פעמיים, אמא שלי ב-93 גם. גם אני מחוסן פעמיים, כן, גם אני מחוסן פעמיים. אני פעם אחת. פעם אחת זה לא נקרא, טוב במועדון. וצריך לזכור שגם אחרי שמתחסנים, זה לא חוזר להיות בדיוק מה שהיה קודם, צריך להמשיך להיזהר. נכון, זה גורלנו, זה גזירת הדור. זה חלקנו לשאת באותו. כן, חלקנו לשאת באותו. אולי נקווה ששנה הבאה ניפטר מהמסכות. תשמע, החלטת בית הדין הבינלאומי בהאג להכיר בפלסטינים כמדינה, ולכן מה... מה אנחנו צפויים, אני עזוב מה אנחנו צפויים מהם, מה אנחנו צריכים לעשות, מה מדינת ישראל צריכה לעשות עכשיו? אני שמח לשאלה, כי אנחנו רוב הזמן עוסקים בשאלה מה זה עושה לי וכמה זה מרגיז אותנו, וזה אנטישמיות, נכון וכו'. מה שצריך היום לעשות הוא להמשיך בעצם, כי זה כבר מהלך של זמן, זה לא ככה קרה ביומיים. אנחנו צריכים אחד, ללחוץ את המדינות, בעיקר המדינות שחברות, הרי אנחנו לא חברים בכלל, וזה אנחנו צריכים אפילו לחקור, אנחנו לא רוצים. אחד, זה ללחוץ את המדינות, ובעיקר את המדינות המממנות, בסופו של דבר הבית דין הזה חי על כסף, למשל גרמניה, מבינה שמה שעושים זה רע, להסביר טוב טוב באירופה, שבסוף, מהר מאוד, זה יגיע אליהם, לראות עם הממשל האמריקאי, ראיתי שכבר גלעד ארדן וגם גם אשכנזי דיברו כבר וזה, לראות שהאמריקאים עושים את הלחצים שהם יודעים לעשות, ומכל הדברים האלה להשתדל להשפיע, מה שאנחנו כבר עושים למען האמת, על השאלה מי יהיה, מי יהיו המינויים הבאים, למשל התובע אמור להתמנות, לדעתי מחר עוד פעם לא יצליחו בדיוק... אבל אני טועה, קודם כל אתה רואה סמיכות זמנים בעובדה וסיבה, זאת אומרת סיבה ומסובב בעובדה שדונלד טראמפ איננו נשיא ארצות הברית, ונדמה היה שחיכו רק לרגע הזה כדי... ברור. כלומר, הם מצפים שמה שהאמריקאים... זה לא שהאמריקאים אמרו להם תעשו, אבל הם לא העזו בזמן טראמפ, חיכו... שיהיה זמן, ובעיקר הזמן הזה של חילופי המשטרים הוא זמן טוב, עשו את ההודעה הזאת. בוא נלך לסנריו חמור. נניח זה באמת, אנחנו לא מצליחים לעצור את האירוע הזה מלקרות. מה זה אומר, נגיד, קצין כמוך? אמנם אתה לא שייך לעשור האחרון, לקצונה של העשור האחרון, אבל עדיין אתה נניח מכיר, יש לך חברים, יש לך אנשים שנמצאים. מה זה אומר מבחינתם? קודם כל, לא להיבעל מהסיפור הזה. לא, לא נבעל, אני רק שואל, נניח מה זה יכול להיות באופן הפרקטי. אנחנו במתכנסות, אז צריך להפעיל את כל המנופים האמיתיים שיש לנו על הפלסטינים. אנחנו הרבה יותר חזקים, וכולם אומרים דין בינלאומי, כאילו שזה נושא למשפטנים. לא, זה נושא לפוליטיקה ולמנופי לחץ.
יש לנו עוד הרבה מה לעשות, דברים שאנחנו לא בהכרח עושים היום. אם הפלסטינים אתם רוצים בכוח, אז תפדלו. אגב, מה זה הפלסטינים רוצים בכוח? יש אצלנו במדינת ישראל אנשים ששמחים על ההחלטה הזאת שבית הדין הבינלאומי בהאג ידון בישראל. יש ארגונים ישראלים שסיפקו חומרים לבית הדין הבינלאומי בהאג. הבעיה היא גם בתוך השוקת הפרטית שלנו. זה נכון, אם כי רוב הקהל הישראלי באמת סולד מזה וסולד מכל הכיוון הזה. ולכן אתם רוצים באמת לעשות, ללכת על מנופי לחץ ומנופי כוח, אז יש, אני בכלל לא הייתי נכנס להסתדר מוקדמת בסיפור הזה. יש לי שאלה קצרה בנושא הזה, אם בכל מקרה תמיד מחפשים את ישראל וחוקרים אותה, וזה מגיע לאותו מקום, למה ישראל תמיד פועלת באופן יותר, היא שמה על עצמה מכשולים שאחרים לא שמים עליה? הבנייה בשטחי סי. חן אל אחמר, למשל. חן אל אחמר לא פונתה רק בגלל העניין הזה. חן אל אחמר זה סיפור נפרד, אבל נכון שיש התלבטויות בשני נושאים עיקריים. אחד, אנחנו מדינה שנותנת לכל פלסטיני, לכל מחבל, זכות עמידה ופנייה לבית המשפט העליון. אתם יודעים דרך אגב מי עשה את הסדר הזה? מי עשה? שמגר. שהיה תובע צבאי ראשי. עדיף לנו שאנחנו תהיינו מערכת משפטית חזקה, והם לא יוכלו כל פעם שהם יבואו בטענות במדינת בינלאומי, יגידו, רגע, יש לכם מדינה, אתם רוצים, תתלוננו וכו'. זאת התלבטות אחת, ודרך אגב, גם מנוף אפשרי. והתלבטות שנייה זה האם אנחנו משתפים פעולה או לא. בגולדסטון לא שיתפנו פעולה. יפי הנפש שמסבירים, כל מקום שלא שיתפנו פעולה היה כדאי. כלומר, לא לשתף פעולה, לא לקבל את זה. לא לשתף פעולה, כי ברגע שאתה משתף פעולה, אתה מתחיל להיכנס לתוך כללי המשחק, כללי המשחק המשפטיים, אנחנו צריכים להגיד, לא, אלה ארגוני טרור, אלה, לא אנחנו, זאת המדינה שלנו בזכות, ולא לשתף עם זה פעולה. עוזי, מכיוון שמדובר בביצה שעדיין לא החליטה אם היא פרגית או חביתה, אז בואו נתקדם לאירוע המרכזי שלנו בחודשיים הקרובים, בחירות. איך אתה רואה את המערכה? בעצם המאבק הוא גם בתוך הימין, מול מחנה שמתייצב נגדכם, ואומר, אנחנו לא מוכנים לשבת עם ראש הממשלה. זאת, המערכה הזאת היא מאוד מאוד חשובה. א', אנחנו צריכים להמשיך להילחם בקורונה כאילו אין בחירות, ולהילחם בבית הדין הבינלאומי כאילו אין בחירות וכו', ואנחנו עושים את זה. אבל אנחנו לא יכולים להמשיך עם שיטת ממשל כזאת. הרי מה הבעיה? אנחנו נגיד הליכוד, המפלגה הכי גדולה, היא גם תהיה המפלגה הכי גדולה. אבל אם אין לך כוח באמת למשול, אסור לחזור לא לפריטטי ולא לכל הדברים האלה, וצריך, אנשים צריכים להבין שאם אתה לא רציני בבחירה שלך ואתה עושה את החלטות, אני מכיר המון בוחרים ישראלים אסטרטגיים. מה זה אסטרטגי? אני אצביע לאלף, הוא יזיז את בי, הוא ישפיע על גיל. אבל אני אגיד לך, אני אקח אותך לחצר הפרטית שלך, לחצר של הליכוד ושל מפלגות הימין. היום שמענו התבטאויות גם של השר שטיינית וגם של מירי רגב, שאומרים, איתמר בן גביר לא יכול להיות בשום קונסטלציה חלק מממשלת ימין, או חלק מהקואליציה. אתה מגבה את האמירות הללו? בן דביר הוא ממש לא כוס התה, מה שקוראים שלי, ואני מאוד מקווה שאנחנו נגיע בכלל למין מצב שעל חודו של כל, ואם על חודו של כל, על חודו של בן דביר, מה אתה אומר, זה גם אותה ביצה שלא כן, נולדה. כן, נצטרך. אנחנו, מצד שני, אני אומר למחנה הימין, אנחנו צריכים להפסיק לראות בתוך הנגמש. אפשר שכל פעם שמשהו לא מסתדר, אפילו עם הדין הבינלאומי, מיד שקד, מיד צביקה אוזר, הם תוקפים את מי? את ביבי, מצאתם מה לתקוף. אנחנו... אבל זה לא חדש, היום, רק היום, אני אגיד לך מה. לא חדש. היום אני ראיתי את הציוד שלך מהזכרה ליאיר, אברהם יאירשטיין, היום קפה בשבט, יום מותו, יום מרצחו על ידי הקצין האנגלי, מחשימו מורטון. והנה, ומה אנחנו, אתה יודע, זה כאילו ההיסטוריה מתגלגלת, הסנאות הפנימיות פה אף פעם לא השתנו. אולי אתה, כלומר, עברת מבית הגידול הטבעי במפלגת העבודה, עברת היום אתה חלק מתנועת הליכוד, אבל... רגע, איזה בית? אני בחיים לא הייתי מפלגת. לא, אבל המשפחה הזה, זה אצולה, משפחת דיין זה אצולת האצולות. וקברנו היום את דוד ארור. נכון. נו, בסדר, דוגמה קלאסית. לא, אני לא, אני רק שואל... הייתי בחיים מסכים איתה על שום דבר.
אני צריך ללכת ללוויה, כי זה דודה שלי. לא, אני לא באתי להשאיר אותך. מכבד אותה, אבל לא דעותיה, וצריך לשים את הזר שלי ליד הזר של סוער רפאת. ניסית פעם לעשות דבר כזה. די, לא, באמת? כן, כן, באמת, באמת. לכן, עזבו, אנחנו צריכים מחנה הימין. תפסיק לראות בתוך הנגמש, ולזכור שהדבר הכי גרוע וללכת עכשיו לעוד בחירות מספר 5 וכו'. זה בוודאי, אין כבר כוח, זה כמו יום שלא עובר, יום שלא נגמר. חבר הכנסת האלוף במילואים עוזי דיין הליכוד, תודה רבה לך שבאת לאולפנינו. תודה רבה לכם. ואנחנו ממהרים עכשיו לומר שלום ליעקב ברדוגו, פרשננו הפוליטי. שלום אדוני. ערב טוב וראל. אם כן, אנחנו נמצאים... שאלתי גם את חבר הכנסת דיין, האלוף במילואים דיין, על איתמר בן גביר, הוא אמר, בצעה שעוד לא נולדה, בוא נראה, אבל היום, מה פשר ההתבטאויות גם של רגב וגם של שטייניץ נגדו? מה, הריקוד כזה טיקי טקה או באמת? תראה, גם בתוך הליכוד, יש כנראה בתוך הליכוד מחנה חדש של טהרנים, אולי יש לנו מירי רגב חדשה, אחרי שגילינו את מיקי זוהר החדש, יש עכשיו את מירי רגב החדשה, יש פה, צריך לראות אולי בגלל המינוי של גלית דסטיאל למקום 10 ברשימה, אז מירי רגב, אני מבדיקות שעשיתי, אני לא חושב שבצמרת הליכוד רואים בעיה עם צירופו של איתמר בן גביר לקואליציה, אני חושב שלגבי הממשלה זה כבר סיפור שצריכים להתייחס אליו אחרת, במקום שידברו על הדברים של... איך בעצם מפלגת העבודה מחזקת את אותה מספר 7, הגברת שדיברה על חיי המין שתורה, על חיי המין של ניצולות השואה. מהרנה. שמה. כן, אבטסים מהרנה, או על היבה יזבק של יאיר לפיד. המערכת הפוליטית של הליכוד, איך אומרים, רוצה ללכת עם, להרגיש בלי. בוא נגיד מירי רגב, אמרה, נשארה בחיים, אבל זו לא דאטה לפי דעתי ראשי הליכוד. נווה. אני רוצה לשאול אותך על ההסכם עודפים בין זליכה וכחול לבן. איזה משמעות יש לו במצב שבו שתי המפלגות... לא בטוח. נראה לא יכולות את אחוז החסימה. זה רק מעיד על מצבו של בני גנץ שהופך להיות רדיו-אקטיבי. אף אחד במערכת הפוליטית לא היה מוכן לחבור אליו. אף אחד גם לא היה מוכן לעשות איתו הסכם עודפים, זה פשוט בלתי נתפס. האיש שנמכר לנו שלוש פעמים כראש ממשלה פוטנציאלי, חילופי, מה שלא תגדירו אותו, מה שיוצא עכשיו מישיבות הממשלה מעיד כמה אנחנו ניצלנו בנס, באמת בנס, אולי אפילו הבחירות האלה מכך שהוא לא ראש ממשלה, חליפי ולא חילופי ולא נגדיר את זה, אבל שתי מפלגות שאף אחת מהן לא עוברת את אחוז החסימה, אפס ואפס, אין לזה משמעות. בעצם יעקב, הסיפור האמיתי עכשיו זה, וגם גדעון סער אומר את זה, וגם זה, לפיד אומרים את זה. מי יותר גדול מבין השניים? ראיתי את הסקר היום של פילבר, הם די קרובים, הם די קרובים עדיין בסקרי המנדטים. זה הסיפור, נכון? כלומר, הראשון, המפלגה הגדולה כן. ביותר, תהיה המעומד של המרכז שמאל. אביגדור ליברמן אמר את זה בצורה ברורה, אביגדור ליברמן הוא בעצם הפרוקסי של יאיר לפיד לעניין, הוא מייצג אותו, הוא יותר קרוב ללפיד מאשר לגדעון סער, והוא אומר, מי שיהיה המפלגה הראשונה, היא בעצם תקבל את הובלת הגוש, אבל בוא נסתכל, אם התייחסת לסקר הזה, הליכוד כמעט בפי 2 מהמפלגה הבאה אחריו, תשים לב לאיזה עוצמה מנסים לייצר פה מפלגה קטנה אל מול מפלגה גדולה. גדעון סער יודע, ואנחנו רואים את זה בקמפיין שלו, שעיקר כוחו ומצביעים שלו הם מהשמאל, לכן הוא מדגיש את הסיפור של רק לא נתניהו. כבר אין עניין של משילות משפטית, כבר אין עניין של ריבונות, כבר אין עניין של ימין, כבר מחביאים את כל הדגלים האלה, והדגל המרכזי, דרך אגב שהוא תוקף איתו, לא פחות ולא יותר, את נפתלי בנט, הוא הדגל של בוא תגיד האם אתה בשאלה כן נתניהו לא נתניהו, מה אתה מחליט? התשובה של בנט דרך אגב מאוד מעניינת, הוא אומר השאלה היא בכלל אחרת, מי ידע לנהל את העסק הזה יותר טוב? השאלה לא מופנית לנתניהו, אלא שאלה מופנית ללפיד
ולגדעון סער, ומבחן השאלה הוא בעצם המבחן המבדיל בין גדעון סער לנפתלי בנט. יעקב, תגיד, מה אתה שומע מהליכוד לקראת המשפט מחר? איזה קולות אתה שומע מחברי הכנסת, וגם מכיוון תקווה חדשה, הם הולכים להתבטא בנושא? תראי, קודם כל בואו נגיד לגבי תקווה חדשה, אני חושב שהם לא ייגעו במשפט, יש שם כל מיני סיבות, מי שרוצה יכול לחקור, אני לא חושב שתקווה חדשה תיגע, לפחות לא בשלב הזה במשפט, אבל לגבי המשפט שיוצא מחר, מרגע לרגע הוא מתברר כמשפט של מנדלבליט, לא פחות מאשר משפטו של נתניהו, כפי שאמרה הנשיאה לשעבר נאור, שמחר כשמתחיל משפטו של נתניהו, גם עומד לדין ולמשפט, אמנם בלי ראיות ובלי כתב אישום, פריבילגיה מאוד גדולה, גם אביחי מנדלבליט, בעצם כל תוצאה שתהיה לטובתו של נתניהו, היא לרעתו של אביחי מנדלבליט, ולכן אנחנו רואים את ההחרפה בימים האחרונים, מהמכתבים של מנסים לייצר דלגיטימציה לפרקליטי ראש הממשלה, בועז בן צור וחבריו, ועבור בהחלטה השערורייתית מהערב, יועץ משפטי אומר בממשלה, אני נעלתי את ראש הממשלה, זאת אומרת, אני, זה שפה, איך נגדיר אותה, זה בעולמות, שבבית המשפט בדרך כלל דנים את האנשים האלה, זה מהעולמות האלה, שפת הביבים של, של היועץ, אוחזים בגרוני, תופרים לי תיק, עכשיו אני מנעולן, אני נעלתי את ראש הממשלה, וההחלטה, חוות הדעת, הוא אומר להם, יש לכם חוות דעת, נשלחה, והיום התברר שחוות הדעת הזו נשלחה רק היום. זאת כן. אומרת, גם בתפיסת האמת, היועץ לא אמר מה שנקרא דברים מדויקים. ומיד בתוכנית אנחנו נקיים דיון ארוך לקראת המשפט מחר, לקראת תחילת הדיונים מחר. יעקב ברדוגו, פרשננו המשפטי, תודה רבה לך. תזכרו הראל, זה משפטו של מנדלבליט. זה המשפט הגדול בהיסטוריה של מדינת ישראל. זה משפטו של מנדלבליט, לא פחות מאשר משפטו של נתניהו. אני מאוד מודה לך יעקב, ערב טוב, תודה רבה, אנחנו נצא להפסקת פרסומות. ערב טוב, חזרנו, ומחר בבוקר עומד להיפתח האירוע המשפטי הגדול ביותר בתולדות מדינת ישראל, המשמעותי ביותר, ולדעתי אירוע אסטרטגי בכל קנה מידה, כי הוא ישפיע גם על ראש הממשלה, גם על הפרקליטות, ואנחנו רוצים לדון בכך עם שניים, באולפן בתל אביב, עורך דין דוד פורר, בכיר לשעבר בפרקליטות המדינה, כבר נבוא אליך, אבל עוד קודם לכן אומר שלום לעורך דין יוסי פוקס, הפרשן המשפטי של ערוץ 20, שיספר לנו מה עומד לקרות מחר מבחינת ההליך המשפטי, מה קורה מחר? למעשה מחר יתייצבו הנאשמים, נתניהו ובני הזוג אלוביץ' לפני בית משפט המחוזי, לשלב שנקרא תשובה לאישום. יש פעמים בתיקים יותר פשוטים שזה נעשה כבר בשלב ההקראה, מקרים את כתב היישוב ומשיבים, פה היו טענות מקדמיות ותהליך ארוך, כעת הם צריכים להשיב, כופרים בעובדות כתב האישום, או מודים בעובדות כתב האישום, ברור שפה הנאשמים לא, כופרים בכתב האישום. לא, אבל נותנים את הסיבות למה הם כופרים בכתב האישום? לא, לא צריך לתת נימוקים, הם רק אומרים, לפעמים יש אדם יכול להודות בחלק, ולא בהכל, לכפור, כמובן... אבל נניח שמחר הם כולה, הם יכפרו בהכל, יגידו, האם מודים בעובדות, מה הם אומרים? לא. כופרים בעובדות, אגב... ואז זה נגמר הדיון? רגע, הם גם יכולים להוסיף פה את הנושא הקודם, שקשור אמנם לטענות מקדמיות, אבל כן, והוא אומר מחר, שגם אם יש עובדות שהתבררו כנכונות, הן אינן מקימות עבירה פלילית. זה עוד דבר חשוב במקרה הזה. למעשה זה דיון קצר מאוד השלב הזה, אבל יש גם דיון של לבקשת סניגורי נתניהו, ואישרו את זה, יתקיים דיון אחרי זה, בבקשות לביטול כתבי האישום, בגלל שאין אישורי יועץ, ומחיקת סעיפים, וכל מיני בקשות. אבל לטעמך, בגלל שראש הממשלה קודם משיב, אינני אשם, ורק אחר כך יתקיים הדיון הזה, אז אתה אומר, בית המשפט כבר החליט, המשפט עומד להתקיים, הוא לא יבוטל. צערי זו הערכה, כתבי האישום לא יבוטלו, למרות שאישורי היועץ ניתן לומר שלא קיימים כפי שהם צריכים להיות, אחרת הוא היה עושה את זה בסדר הפוך, כי מדובר על זיכוי. אבל כן. אין פה הפתעה גדולה, לא ציפינו שזה... לא, לא, אין פה הפתעה גדולה, אבל אנחנו אומרים רק את המובן מאליו. עכשיו אנחנו פונים לעורך דין פורר. עורך דין פורר, ערב
ערב היום אנחנו ערב התחלת המשפט מחר, רק לפני שלושה ימים ראינו חילופי מכתבים נזעמים בין בועז בן צור, סנגורו של ראש הממשלה, לבין הפרקליטות, שהשימה אותו בקשר לא קשר לא ראוי עם אחד העדים בתיק, ארנון מילצ'ן. היה תחושה של משהו, אתה יודע, של הרבה דם רע, ושל איך זה ישפיע על המשפט. אני חושב שהפרקליטות משדרת לחץ. בועז בן צור זה לא מישהו שנבהל בקלות, ואני חושב שהפרקליטות ניסתה לעשות איזה ספין תקשורתי לפני הדיון, ולשנות קצת את הפאזה ואת האווירה, ושלחה מכתב לעורך הדין של ראש הממשלה, שבו היא באה בטענות כשקוראים את המכתב, מבינים שאין בטענות, שהפרקליטות בעצמה לא מאמינה בטענות שלה. ואני יכול גם להסביר למה, אבל אני חושב שזה בעיקר מצביע על לחץ מסוים שהפרקליטות נמצאת. הלחץ הזה נובע ממה? מהקדם משפט, מהדברים שמתגלים, מהעובדה שאין אישורי יועץ, אין אישור לחקירת עיתונאי, כלומר, יכול להיות שמדובר, פרקליטי ראש הממשלה מדברים על תקופה ארוכה של פישינג, הדברים האלה יגיעו, בית המשפט אומר לנו פה עורך דין פוקס, בית המשפט לא יבטל את המשפט, אתה רואה אבל אפשרות שלדברים האלה יהיה משקל בהחלטת בית המשפט אם לפסול או לפסול ראיות? כן, בהחלט עשויה להיות לזה השפעה בהמשך המשפט. אני חושב שכל הנסיבות שציינת הן נכונות, והייתי מוסיף לזה גם את העובדה שמדובר בכתב אישום תקדימי שלא היה כמו על סיכור אוהד בעבר, עכשיו זה הענות חריגה ביחסים של איש ציבור וכלי תקשורת, זה אישום שהוא מאוד קשה להוכחה. אגב, היום זה פתיחת דלת, נדמה לי בסיבוב האחרון של הטקסט, זה פתיחת דלת, זה כבר עבר מהתערבות חריגה, אבל אולי אני טועה, אני רק זיכרוני, אם זיכרוני אינו מטה אותי. כך נאמר בתגובה האחרונה של הפרקליטות. פתיחת דלת התערבות בסיכור. צודק, אבל זה רק היה בתגובה של הפרקליטות, זה לא היה בתיקון כתב אישום. Okay. אז הם ניסו לעשות איזו הרחבה של ההיענות החריגה, כאילו מספיק פתיחת דלת בשביל להוות היענות חריגה, אבל בכתב האישום זה עדיין היענות חריגה. ובנוסף, אני חושב שמה שמכניס קצת ללחץ את הפרקליטות, זה את העמידה האיתנה של ראש הממשלה והסנגורים שלו, והתקלות שהתגלו כבר בשלב הזה, כשהמשפט עוד לא התחיל, וכבר אנחנו רואים תקלה אחרי תקלה. אז אני הולך לשאלה משותפת. אני אתחיל עם יוסי וגם אליך פורר, עורך דין פורר. יש מי שיגיד שאולי טעתה הפרקליטות לפתוח דווקא בתיק 4000, שהוא התיק התקדימי, שיש בו שוחד שצריך יסוד נפשי להוכיח בו, ויוכלו ללכת על תיק 1000, שהוא תיק קל יותר לכאורה מבחינה משפטית. יש לכם איזושהי רציונל למה הלכו, למה פתחו בתיק 4000 מלבד שהוא יותר מפוצץ מבחינה משפטית? זה באמת היה הגיוני לפתוח בו? אני אומר, לכאורה, היות וזו התיק היחיד שבו הם כללו את עבירת השוחד, ככה זה נראה, והם הציגו את זה כתיק הדגל, שאגב, פעם אחר פעם הוא הלך והסתבך התיק הזה, כן? יש אומרים שלא נותר ממנו הרבה, אבל בכל מקרה, מבחינתם, זה תיק הדגל עם אישום של שוחד, עבירה חמורה לאין שיעור, צריך לומר פה. מעבירת הסל של הפרת אמונים, שיש בכלל מומחים שחושבים שהיו צריכים לבטל את העבירה הזאת, ולכן אני חושב שהם רוצים לפתוח בדבר הזה, כי חלק מהעניין זה גם משפט ציבורי. זה משפט ציבורי. אז אם משפט ציבורי, גם אתה מסכים שאולי, או לא מסכים, שהסיבה שפתחו ב-4000 היא לעורר רושם גדול, אבל יכול להיות שזה חרב פיפיות, עכשיו מתחילים בתיק מאוד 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 קשה להוכחה? עד שיהיה את ההחלטה בסופו של דבר, האם יש הרשעה או זיכוי בתיק 4000, זה ייקח הרבה מאוד זמן. אנחנו מדברים על כמה שנים. אז אם רוצים ליצור אפקט חזק בהתחלה, אז מתחילים באישום החזק, ועד שתהיה תוצאה בסופו של דבר, עובר הרבה זמן, ועדיין אבל האפקט הראשוני קיים. עכשיו, אגב, ראש הממשלה יהיה חייב להיות נוכח בכל הדיונים, מחר הוא חייב, אבל לאחריהן הוא יהיה חייב להיות שותף? בדרך כלל בתיקים מהסוג הזה, הרבה מאוד נאשמים מבקשים לא להיות נוכחים בכל הדיונים. בדרך כלל בית המשפט נאתר לבקשה הזאת ופותר את הנאשמים מהתייצבות בדיונים.
הדיונים גם הרבה פעמים לא מאוד מעניינים, יהיו הרבה מאוד דיונים, וזה עניין סטנדרטי, רגיל ושכיח, שהנאשמים לא נמצאים במהלך הדיונים בבית המשפט, כמובן באישורו של בית המשפט. אוקיי, טוב, אנחנו נראה מחר מה החליט בית המשפט. עורך דין דוד פורר, בכיר לשעבר בפרקליטות המדינה, עורך דין יוסי פוקס, פרשן משפטי ערוץ 20, תודה רבה לכם. ואנחנו עוברים עכשיו לעניין אחר. אנחנו רוצים לדבר על מה שקורה בנגב, סוף השבוע האחרון. לא, אנחנו הולכים עכשיו למשהו אחר, סליחה. שלום לדותן סופר, שמפלגת עצמנו עצמאים וליברליים. ערב טוב, הרב. ערב טוב. עכשיו אתם במסגרת קרבות, אתה חבר בשולמנים, נכון? אני חבר בעצמאים. שולמנים הם חלק מהעצמאים, השולמנים זה כבר אין שולמנים. טוב, אני כבר לא יודע, זה כאלה, אני לא את השולמנים האלה, זה כבר הסתעפו. בוא ננסה לחסד. אבל בגדול אתם עותרים לבגץ. אנחנו מפלגת עצמנו, עותרים לוועדת הבחירות, הגשנו עתירה על שימוש לא נכון בעצם במפלגת שולמן, אוקיי, שהיא ימינה, אבל היא הפכה להיות מפלגת שולמן, כי השולמנים גויסו מתוך חלץ, מתוך עמותה, מתוך דף פייסבוק לטובת ימינה. עכשיו, זאת תעמולת בחירות לא חוקית, ולא הגיוני שדף שקם בהצהרה שהוא א-פוליטי, נשלט על ידי אדם אחד, אדם אחד שדאג לעצמו לכיסא בימינה, הכל טוב ויפה, אני מאוד מקווה שיהיו הרבה מאוד עצמאים. הם משתמשים רק כדי להבין, הם משתמשים בדף הפייסבוק של השולמנים כדי להעביר מסרים? זה הפך להיות כלי של... פייסבוק של שולמן מונה כ-200 אלף אנשים, זה פלטפורמת פרסום מצוינת, להגיע לעצמאים. הם עושים עליה, הם עושים בשימוש עכשיו? הם עושים חד משמעית, אני יכול להגיד לך שאתמול ניסינו לעלות. גם אתם מפלגה, גם הוא ממפלגה, זה יש פה הרבה מפלגות. אנחנו מפלגה, אין פה הרבה מפלגות של עצמאים, יש מפלגה אחת של עצמאים, נעשה סדר. למה, גם זליחה זה משהו, לא? זליחה זה מפלגה כלכלית, כלל ישראל, לא קשור בכלל לעצמאים, סוציאל דמוקרטית, אנחנו קפיטליסטים ליברליים שדואגים לעצמאים בישראל. אני שולמן, יש להם רק מפלגה אחת שמותר לה לפרסם בה, אני שולמן, לכל ה-200 אלף אנשים, שזה את ימינה. אתמול אחד הפעילים ניסה לעלות פוסט של מפלגת עצמנו, כן. ואני שולמן, החזירו לו תגובה, התבלבלת בקבוצה. עכשיו, אתה כבר הגשת את העתירה, או שאתם עומדים להגיש? אנחנו אחר הבוקר, העתירה כבר מוכנה, סיימנו ממש לפני שעתיים בערך סיימו להכין אותה, מחר בבוקר אנחנו מגישים את העתירה. מי זה שולמן? מי זה שאיפה שולמן? למה הוא לא בא? לקחו לו את השם. איזה כוכב הוא יכול להיות? אותי מעניינת, אותי מעניינת. שולמן? זה בעצם הפך להיות איזשהו מותג של עצמאי. אבל מי הוא היה הראשון שולמן? אוי, היה את איציק בנין שהקים את זה עם בחורה בשם תמר ואביעד בן סעדון. ואביר קארה גם היה מתוך איזה 12 אנשים. אתה ואביר קארה לא הסתדרת. אני היחיד, אני יכול להגיד לך, כשבאופירה וברקו שמו לה את סטיגמת השטולמן, שהוא שטול של ביבי, אני הייתי ראש המחאה היחידי מכל ראשי המחאה של הכלכלית, שיצא להגנתו, שאמר בשם האחדות, אני מאחורי אביר, בשם האחדות של העצמאים. אבל רבתם כמעט, לא? היה מה זה רבנו? מה, הוא יהיה מלך? לפני כמה שבועות הזמנו אותו להצטרף למפלגת עצמאים, בסך הכל זה דבר טריוויאלי לעשות, ולא ללכת למפלגה ולהיבלע בה. הגענו למצב שהוא הרים את האגרוף באוויר מולי. מה, עד כדי כך? ברמה כזאת, האנשים שישבו שם היו צריכים לעמוד בינון ולהפריד. אני הייתי בשוק, אוקיי? עכשיו, בוא, גדלתי ביהוד, אבל אני בן 41, לא רבתי עם הקוד מגיל 15 נראה לי. אני לא מכיר את הדברים האלה, אנחנו לא עבריינים. אתה לא מופתע מהסיפורים? אני, לצערי, אני ממש ממש לא מופתע. את יודעת, במהלך המחאה, הוא היה קורא לי, הוא היה אומר לי, תשמע, אני חייל שלך. אני חייל שלך, מה שתגיד, אני חייל שלך. עכשיו, מקבל קונוטציה אחרת של משפחת פשע. מי משתמש במילה חייל בכלל? לא, למה? חייל, איזה, לא, בסדר, לא. בוא לא נענה, אני מסתייג מהדברים, זה לא אומר. שאלה להיות חיילים, יש חיילים טובים. עכשיו, כשאתה מדבר עם בן אדם, והוא מדבר עם הידיים, והוא מדבר בצעקות ובכללות, אני לא חושב שראוי שיהיו אנשים כאלה בכנסת, לצערי, אוקיי? כי מבחינה אידיאולוגית, כן, אני מסכים איתו מאוד בהרבה מאוד דברים. זה הקבוצה הזאת של השולמנים, לא רק שכאילו הם כבר לא ביחד, גם הרבה, את יודעת, עצמאים, עצמאים, ורוב שהם עצמאים, כל אחד
עצמאות בנפרד. בסופו של דבר, טוב, מה שלא ניקח מאביר, זה שהוא עשה דבר מאוד יפה בין כל האנשים שהקימו את השולמיים. א', כן, וב', אנחנו נראה מחר מה יחליט בגץ, האם באמת השם הזה, האם הדף הזה והשם הזה הם לא רכושו. תודה רבה לך, דותן סופר, יושב ראש מפלגת עצמנו, עצמאים וליברלים, נצא להפסקת פרסומות. ועכשיו אנחנו חזרנו כמובן, נגיד פעם שלום לנווה דרומי. תודה. ואנחנו, אני אומר נכון, נווה או נווה? נווה. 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 כי אני תמיד הייתי... נווה זה בסמיכות, נווה מדבר. וזה נווה עם וו אחת. בדיוק, עכשיו אומרים נווה. נווה, כמו יאיר נווה. סליחה שהפרעתי. לא, זה בסדר, כמו זה שהיה. אוקיי, היום ממהרים לבני ברק, שם כתבנו קובי בונשטיין, ליד, לפני תחילת ההלוויה של הרב ווזנר. שלום קובי. קובי, כתבנו לענייני חרדים, קובי בורנשטיין, מה קורה בבני ברק? טוב, לפי עכשיו נראה, אנחנו לא מצליחים, לא מצליחים לשמוע אותו. הלו? ערב טוב. כן, תן לנו תמונת מצב מבני ברק. כרגע יש בלעד הבית מדרש ברחוב אלקומיורר בבני ברק קרוב לאלף איש. המשטרה פינתה את הרחוב של בית המדרש ויצא בעצם יצרה רחבה סטרילית. בניין בית המדרש ריק כולו, חוץ מבני משפחה ושוטרים אין שם אף אחד ואין גישה לאף אחד. המיטה עדיין לא הגיעה לבית המדרש והיא אמורה להגיע בדקות הקרובות. כמה צפויים להגיע להלוויה הזאת הלילה? אף אחד לא יודע להגיד. ניסיתי לברר גם אצל המשטרה וגם אצל אנשי כוחות ההצלה שנמצאים פה. הצפי הוא לאלפים, לא יודעים להגיד כמה בדיוק. כן, טוב, זה נדע כבר מחר. תודה רבה, קובי בונשטיין, כתב לענייני חרדים שלנו. תודה רבה. זה נורא מתסכל. שמה, כן, אבל מה מתסכל? שהם לא מבינים? כן. כי הרי המשטרה לא יכולה לפזר הלוויה של 15,000 איש. היא לא יכולה, אבל זה מתסכל אותי, החוסר סולידריות, זה שזה חוזר על עצמו שבוע אחרי שבוע, לא רק אצל החרדים אגב, אנחנו רואים את זה בעוד מגזרים. כן, ולכן אנחנו זימנו כאן את כתבנו לענייני סולידריות חברתית והבנות. מה? עוד הלוויה. לא, תשמע, אני מתעצבן, למה? כי עושים כאילו הכל פוליטי, ויש פה שני צדדים וזה. לא, יש צד אחד שמשחק משחק פוליטי. יש כל המערכת, משרון פרייס שמשתגעת, ורוצה למרות את הסערות, ואומרת אתם משוגעים, והצד השני של גנץ, וכל מיני יועצים, כמו איתן פרידמן, וקרמי, שאמרה שהכל פוליטי, וכל מיני, אתה יודע, אלה שתמכו במודל השוודי, וקיבלנו מפתח שוודי, וכל הדבר הזה, ופה זה פשוט הזיה מוחלטת. עם כאלה נתונים, פותחים פה את הסגר, ויאללה, לבא, בלה, ואנשים ימותו. אני אגיד לך, אני קודם כל... שאני כועס. לא, אתה יכול לכעוס. אני למשל, אני לא שולח את הילדה שלי השבוע חזרה לבית ספר, היא בגיל הבית ספר, נראה לי מסוכן מדי. אנחנו עוד לא יודעים מה קורה, לא יודעים מה קורה עם הנגיף. האמת שעברה... אנחנו יודעים מה קורה עם הנגיף. לא, אנחנו לא יודעים מה קורה עם... הוא פוגע יותר בילדים. בדיוק, עם הווריאציה הבריטית הזאת, על הווריאנט הבריטי. טוב, גם מנדלבליט נתן את שלו, ומחר מתחיל משפט נתניהו. כאילו, אתה אמור לדבר לקראת התוכנית שלך. יש לך הפעד, אנחנו אמורים לעשות לך קידום. כמה בנו בינתיים סקר של מומו פילבר היום, בגוש הימין האמוני, 61 מנדטים. עובר 61. נכון, ומרץ לא עוברים. נו, אז מה? אז מה קרה? כן משפט, לא משפט. גם אם הוא יושב בכלא, הוא מקבל 70 מנדטים. עוד יותר יקבל, זה יותר מנדטים. בדיוק, וגם אם זה יהיה בעבודות פרך, אז יקבל 80. זה קונספט חדש, אתה מבין? בצינוק, 90 מנדטים. יהיה לו שקט. לא יהיה לו את מנדלבליט, שיציק לו ככה. נכון, זה מה שאני מנסה להגיד לך. איך מנדלבליט, איך בני גנץ אמר לו? אתה פתוח. אתה פתוח. כן, הוא כל הזמן שוכח לזכור את זה. יש לו קטע עם הקלטות למנדלבליט. פרשת נעולים בושה. אני מבטיח לכם, השבת זה פרשת משפטים, ואנחנו נראה ספין לפני פרשת משפטים, אנחנו נראה משהו, כי הרי כולנו נעלה את הסיפור הזה ברביעי חמישי, כי עברה השנה. אני לא מבינה... כן, ברוך השם. אני לא מבינה איך לא עובר לו בראש המחשבה לעזוב. למי? למה שמו הפרטי? אביחי, דוקטור. אביחי. דוקטור אביחי. בשבילך. בשבילך. טוב, נגמרה לנו התוכנית. זהו, חבל שהזמנת. לא, אבל, אבל, אני, אבל אני כאילו, אתה יודע, העיקר אפילו דקה איתך מספקת אותי. זה כזה, העוצמה שלך כל כך גדולה. מה שלום דלית? בסדר, מה שלום גיטית? בסדר, ברוך השם, יופי, תודה רבה. תודה רבה, הכל טוב. זהו, עד כאן תוכניתנו לערב זה, תודה. נווה! תודה, אראל. רומי. תודה.
תודה לך גם. ינון. תודה לך. אחרינו, הפטריוטים.